על חג סוכות כתוב בתורה כמה וכמה פעמים ושמחת בחגיך והיית אך שמח. התורה מקפידה על עניין השמחה בחג הסוכות. ואומר הגאון מווילנה, בגלל שעניין השמחה בחג הסוכות כל כך גדול, על כן גם הקשיים להיות בשמחה הם כנגד זה. כי היצר הרע, איפה שהוא רואה שיש דבר רוחני מאוד גבוה, שם הוא מזדמן, שם הוא מקשה עלינו. אחת ההכנות לקבל את השמחה של חג סוכות זה שמראש השנה ועד סוכות ובתוך סוכות לבקש כל הזמן מהקדוש ברוך הוא, תזכה אותי לקבל את חג סוכות בשמחה, תזכה אותי להיות בשמחה בקיום מצוות סוכה ובכל מצוות החג. על ידי שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיזכה אותנו להיות בשמחה, על ידי זה אנחנו ממשיכים לעצמנו את היכולת ואת הסייעתא דשמיא שנזכה לקיים את מצוות חג סוכות בשמחה. והשמחה בחג סוכות היא כל כך גבוהה שעל ידי זה אנחנו זוכים לשבת בצל האמונה, בצילו של הקדוש ברוך הוא כל השנה וכל החיים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.